נעבור לקצה. לא, רגע, בואו נעבור את השם. בואו עכשיו נשים, נשים את פה, בואו נעשה כל המהלך מההתחלה, והמהלך הוא, אני אבריך לפה, מציעה את המתיחות כאילו עם האדם למעלה, עוברת למתיחות כאילו שהפרופיל אליי, ואז גומרת פרונטלית. נכנס. מה? נכנס עם האדם. הגעת לפוזיציה. אתה יכול להרים את זה? נגעת על ארבע והאדם היה למעלה, ואז ירדת למטה ופרופיל אליי.